של שסטוטו בלאד. בלאד, הנה שימי לב עליהם. בלאד דם. איך עושים את זה אבל, לא הבנתי. בלאד זה לא מה אולי... שאתם אומרים כל הזמן? 1, 3, 2... בלאד איז לוסט. פרי בלאד. טוב, אני לא... שמעת את זה? בדיוק ש... הבנת? הוא בוונט. רגע, 2, 3... הוא בוונט, הנאצי הזה. אה, זה נפתח! רגע, איזה אפלוני. הנה, יש פה נוס, סאמר ו... כמה כזה יש פה? יב... איך עומרי הביא אותי עד יחד איך הנאצי, עומרי? אי, לא, שלא יצחוק אבל, שלא יצחוק, איזה חפש זה.